השירה לכבוד התורה לה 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 בעיבת שבו יבחר בעפו עפו עפו להיות לו לשלו להיות לו לשלו לה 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 חדו וסביידו אחדו שעבדתי בו וגם זכיתי במחלקה טובה שהיו בה אנשים מאוד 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 טובים שהתייחסו אליי והתנהגו אליי טוב. זכיתי בעבודה טובה וגם אנשים טובים. וזהו. העיראקים של פעם אצלהם, לא כמו בארץ, שבעברית אומרים עוזרת בית, שזה נשמע עדין מאוד. העיראקים אמרו חדמי, משרתת. לא היה לעוזרת בית שום כבוד. לא היה לה שום כבוד. היא לא יכלה להתקדם לכלום. ואם אפילו הילדים שלה היו מתחתנים או משהו כזה, אז היו אומרים, האמא שלו הייתה משרתת עובדת. זה אצל העיראקים, לעבוד בניקיון בעיראק, זה העבודה זה משפילה. איזה יופי. הכל ניקיון, רק לנקות ולנקות שיהיה נקי. שישאירו אותי בעבודה, שלא יפטרו אותי. כל היום פחדתי שלא יפטרו אותי, למה הייתי מאוד רצינית לעבודה. אני מדברת מה שיש לי בלב. גידלתי את הילדים מהניקיון. ככה בעבודה, נקי. שיהיו האנשים, איך שעובדי ניקיון עובדים קשה. זה ככה בראש כזה, פנטזיה כזו, שאני ככה מתרגשת ממנה, שהחומר הוא דן. מהחומר שאני עבדתי איתו כל הזמן והרווחתי כסף בגלל ההסמרטוט שהוא נתן לי כלי לעבוד ושיכלתי לחנך ילדים. זה משכילים. אני לא משכילה וכל הזמן אני אמרתי בלב שלי, אני לא משכילה, הילדים שלי יהיו משכילים. השכלה זה כוח, זה מעמד, זה הכל. לעבוד בניקיון, אני לא אהיה בניקיון, יבואו במקומי מאות, יבואו אנשים במקומי. בן אדם משכיל שהוא עובד ועובד, עם ההשכלה שלו ועם הידע שלו, הוא יכול לעבור לכל מקום. ניקיון זה לא. מי שצעיר, מי שיש לו כוח, מי שהוא לוקח פחות כסף, לוקחים אותו. לעבוד ניקיון, אני מבזבזת את הכוח שלי ואת הבריאות שלי, וזו עבודה לא נעימה. לנקות שירותים, לנקות חדרים, כל הזמן את רק עובדת עם מים שאת שוטפת בהם, והם יוצאים מלוכלכים. וזהו. כמה טוב לא לדעת
שידך כבר נוגעת בידו של אחר, בדד אלך גם תפילה אין לי, בדד בלי תקווה ובלי חלום. יש אנשים לה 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 נשמה. יש עננים ושמש לילה לילה, יש אונייה אין לי כוח, אין לי כוח. אהבה, נגילה אהבה, נגילה אהבה, נגילה ונשמחה, אהבה נרננה, אהבה נרננה, אהבה ונשמחה. אורו, אורו אחים, מוכרחים להיות שמח, מוכרחים להיות שמח, מוכרחים, מוכרחים להיות שמח. אוי, ומה נתת לו, ומה נתת לו, עבד נאמן קראת לו, קראת לו, קראת לו. אוי מלא, עבדנו מאוד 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 קשה לגדל את הילדים. למה? אם לא היינו נותנים להם השכלה, הם היו נתקעים בעולם הזה. אין מי שיקדם אותם. רק הורים צריכים לקדם את הילדים שלהם. אף אחד לא ייקח מהם שהם יתקדמו בחיים. הורים צריכים להיות, שהם צריכים לדעת, מביאים ילד, צריכים להיות על הילדים אחראים. אם הם לא יהיו אחראים, אז הם יביאו ילדים שהם יסבלו. אין השכלה, אין כלום. جبنا العروس وجينا ان شاء الله. امين. كبر عليك كم من يوهبت אותך. אמן אמן. איזה כלה יפה את. כמה זכיתי לראות אותך כלה. כל הזמן חלמתי שאת תהיי כלה ושתלדי ילדים, ואני מאחלת לך ילדים בדיוק כמוך. איפה יש כמוך? גשם מים משמיים. שתדעו לכם, תראו את הסמרטוט, ככה. אני חייתי בזכות הקדוש ברוך הוא שבירך אותי בעבודה, שנתן לי בריאות לעבוד, ויחי הסמרטוט. הסמרטוט הוא בשבילי דגל, אני אוהבת אותו, אני הכל. התפרנסתי בחיים כל הזמן מהסמרטוט הזה, שרחצתי אותו ורחצתי אותו, והסמרטוט שהביא לי את הכסף. הקדוש ברוך הוא בירך אותי בכוח, בבריאות, ובירך אותי בכוח, בבריאות,
וזהו, מה אני אגיד לכם? אם אספר לכם קורות חיי, דמעות יוצאות לי מעיניי. זהו, מה אני אעשה? ברוך השם, שהשם ברך אותי בילדים טובים, ונכדים טובים. אללה יחליק. יאללה, עכשיו יצאתי לפנסיה, ואני קוראה כל הזמן שירה. אני מאוד אוהבת שירה. שירה זה סיפורים קטנים, ויש בזה הרבה תוכן. סיפורים גדולים זה קשה לי, עוד דף, הרבה דפים, אבל שירה זה קצת, ובשיר יש בזה הרבה דברים. שתהיו מבורכים כולכם. הופ. Yo creo que tiene que